שלום חברים, היום אני ביום ה-22 מאז שהתחלתי פירותנות נוזלית. זאת אומרת, אוכלים רק פירות ורק את הנוזלים של הפירות בולים, מה שלא נוזלים לא בולים אותו. בהתחלה לא ידעתי שגם אבוקדו ובננה עושים צואה, אז הייתי בולע אותם. אז יקח לי איזה 7 ימים להבין את הפואנטה, עד שהגעתי למצב שאפילו בננה ואבוקדו הייתי לועס ופולט את המוצקים. משהו לא 100% נוזלים, לא הייתי בולע אותו. ובשיטה הזאת עברו עוד 9 ימים של פירותנות נוזלית 100% נוזלים. היומיים הראשונים לקח לי להתנקות מהאבוקדו ומהבננה, מהפירות המוצקים האלה שהייתי בולע אותה. אז יצא לי צואה ביומיים הראשונים. לאחר מכן 7 ימים ברצף לא היה לי צואה. אני הרגשתי בעננים, הרגשתי מבסוט, היה לי וואו, כזה אושר אליי. ואז אחרי 7 ימים נגמר לי התירס שהזמנתי מהחנויות. אתם יודעים, אני לוקח תירס כפור, מפשיר אותו במים מהדוד שמש, ובלי לבשל את התירס. זה התירס הכי טרי שמצאתי. הבעיה שנגמר להם התירס הישן עם הטעם העדין, והם התחילו להביא תירס מתוק. מה זה מתוק? לא טעים. לי זה לא טעים. כל היום לאכול רק מתוקים, רק מתוקים. אני הייתי מאוד צריך את התירס הזה שיאזן אותי, שהיה לו טעם לא מאוד מתוק, הוא היה טעם עדין כזה, ו... היה לו תכונה שהוא היה מספק אותי. גם כשהייתי אוכל תירס הייתי אוכל אותו בלי המוצקים, הייתי פולט את המוצקים. וברגע שהם החליפו לתירס הזה המתוק, אז נשברתי, לא יכולתי להחזיק יותר מעמד עם התזונה הזאת. יש לציין שכשעברתי למיץ תפוזים במקום מים וסחטתי אותו טרי, אז כמות התירס שהייתי מרגיש צורך לאכול ירדה באופן משמעותי, אבל עדיין הייתי צריך תירס. כשהייתי שותה מיץ רימונים מפוסטר או מי קוקוס מפוסטר, אז בגלל שזה היה מבושל, הגוף היה דורש חלבונים מהתזונה שלי, חלבונים בכמויות יותר גדולות, הייתי צריך לאכול כמה פעמים תירס ביום. ברגע שעברתי למיץ רימונים שהוא לא מפוסטר, למיץ תפוזים שהוא לא מפוסטר, הכל משתנה בעונה, בחורף מיץ רימונים, בקיץ מיץ תפוזים. וברגע שעברתי למיצים האלה, אז כמות התירס שלי צריך לאכול ירדה באופן משמעותי, לפעם אחת ביום או בכמה ימים, אבל עדיין אני צריך את התירס. וברגע שלא היה לי זמין כאמור, אז נשברתי, ואני מקווה למצוא חברה שתספק את אותו תירס טוב שהיה בהתחלה. אני לא יודע איזה זן של תירס זה, אבל זה תירס שהוא לא מאוד מתוק, יש לו טעם עדין כזה. ועד שנמצא את התירס הזה שוב פעם, אז בינתיים אני אוכל גם אוכל מבושל. אני לא נלחם בעצמי, יש לי אג'נדה, אבל אני לא נלחם בעצמי. אם אין לי מה לאכול, אז אני אוכל הכי פחות גרוע שאני יכול לאכול. וזהו, ככה אני נראה נכון להיום. יש שיפור קטן באור שלי, הוא טיפה יותר גמיש, פחות יבש. נתן לי סימן שאם הייתי ממשיך בתזונה הזאת, אם הכל היה זמין כמו שצריך, אז יכול להיות שהייתי נראה אפילו עוד יותר טוב. אז זהו, היום אני ביום ה-22, מתוכם שבוע בערך אכלתי פלאפל וצ'יפס, וזהו, הייתי צריך את החלבונים האלה במקום מתירס, כי התירס אוכלים אותו במקום קטניות. ברגע שלא היה לי תירס זמין, אז הייתי צריך לאכול את זה מקטניות. וזהו. אם אתם רוצים לתקון מצב, אני מתישהו מקווה לחזור לתזונה פירותנית שוב פעם, ואני תמיד אמשיך לעדכן מה עבר עליי, איך היה, איך אני נראה. וכמובן, יש לנו ברוס גם את שאר הנושאים שאנחנו מדברים על חשיבה טבעית ו... השקפת עולם, קבלה חושית וכל הדברים האלו. אם אתם בעניין, אתם מוזמנים להירשם וללחוץ על הפעמון.
ועד הפעם הבאה, יאללה ביי. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. אז אם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מוזמנים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל התראה על כל סרטון חדש שיעלה. ועד הפעם הבאה, יאללה ביי.